לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל הדברים המעניינים שקרו היום, אבל קודם זה. היום חשף אבישי גרינצייג בגלובס את שיטת העבודה העיתונאית של בן כספית. השיטה הולכת ככה, בן כספית הפך את עצמו למקור מודיעיני של המשטרה, הוא מוסר מידע על אנשים איתם הוא דיבר, אחר כך הוא מדווח בעיתון שישנה חקירת משטרה, ואז הוא גם כותב טור נזיפה במשטרה או בפרקליטות, אם הם לא חקרו. כך הוא העביר למשל מידע לשופטת הילה גרסטל, תיק שנסגר, על ארנון מילצ'ן, תיק שנסגר, וכמובן על אהוב נפשו ראש הממשלה נתניהו, אולי עוד תיק שנסגר או ייסגר. על פי הפרסום, מתישהו הבינו מנדלבליט ושי ניצן שהזיגזג של כספית מתפקידו כעיתונאי לתפקידו כמקור מודיעיני, קצת מטרלל את המערכת והם החליטו להפסיק לקבל ממנו מידע. מה קרה לתפקיד העיתונאי של כספית? ובכן, כלב השמירה של הדמוקרטיה קרא את החבל, נבח הבהב כמו בסיפור ההוא של פלוטו מקיבוץ מגידו ושכח את הדרך ואת עמדת השמירה. הוא הפך את עצמו גם לחוקר, גם לשופט וגם לתליין. כן, כספית השתמש בכוחו כעיתונאי, רב חשיפה כדי ללחוץ על מערכת האכיפה לטפל בחומרים שהוא מביא לה, ומי מהחוקרים ירצה לקרוא בעיתון שהוא מתרשל בתפקידו. ואחר כך כנראה שיספר לנו בן כספית שנתניהו הוא זה שהורס את האיזון העדין בין הרשויות. אולי תיפתח כאן חקירה? לא חושבת. ועכשיו נשאר חדשות היום. נפתח עם חקירות נתניהו. ראש הממשלה הגיש היום באמצעות עורכי דינו בקשה לדחיית משפטו עד להכללת העיתון ידיעות אחרונות והחברות בזק ווואלה בכתב האישום. על פי צוות ההגנה, בכתב האישום מופיעים סעיפים שראש הממשלה כלל לא נחקר עליהם. שמעתם נכון, האשמה שעליה לא נחקר כלל ראש הממשלה נמצאת בתוך כתב האישום. כתב האישום המתוקן חושף דבר מדהים. ראש הממשלה מואשם באירועים שהוא לא נחקר עליהם. למעלה מ-90% מהאירועים שמפורטים בכתב האישום המתוקן הם אירועים שאף אחד לא טרח לשאול את ראש הממשלה אפילו שאלה אחת לגביהם. כלום, שום דבר. איך מאשימים בלי שחוקרים? מבחן בוזגלו, האם מישהו אחר היו כן שואלים אותו לפני? נדמה לי שכן. ההתמודדות עם מגפת הקורונה, לנוכח בקשת משרד הבריאות, הומלץ על מתווה בדיקות לשבים מחוץ לארץ כתנאי לכניסה לארץ. סוף סוף צריך לומר, נרחיב על זה בהמשך. הממשלה תדון מחר אם להאריך את הסגר בשבועיים או בעשרה ימים נוספים עד שנראה ירידה בתחלואה. במטרה לעודד חיסונים, ראש הממשלה נתניהו ביקר היום במתחם החיסונים בבית שמש. הנה דברים שאמר. יכול להיות שנידרש לתקופה קצרה, מוגבלת, נוספת. אנחנו נחליט על כך מחר, ואני בטוח שנזכה לשיתוף פעולה של כולכם. אנחנו בדרך לניצחון גדול. ראש הממשלה פנה גם לגדול הדור הליטאי, הרב קניבסקי, וביקש ממנו שיורה להשאיר את תלמודי התורה סגורים אם יוארך הסגר. זאת לנוכח החשש מפני הפרות ופתיחת מוסדות חינוך. אז הקורונה מנסה כאילו להילחם עד הדקה האחרונה, אבל גם החיסונים לא פריירים. היום פרסם בית החולים שיבא תוצאות ראשוניות של מחקר סרולוגי שמראות ש-98% מהמתחסנים פיתחו נוגדנים אחרי המנה השנייה. אלה תוצאות טובות יותר אפילו מהתוצאות של חברת פייזר בניסוי. עוד עולה מנתוני המחקר שרמת הנוגדנים בקרב המתחסנים גבוהה מאלו שהחלימו מנגיף ורק שנהיה בריאים. לארצות הברית, מצב חירום הוכרז היום בגבעת הקפיטול בוושינגטון, זאת לאחר חשד לאירוע ביטחוני סמוך למבנה בית הנבחרים, במהלך חזרות לטקס ההשבעה של הנשיא הנבחר ג'ו ביידן. במהלך החזרות נצפה אשן מתאמר מאזור סמוך ועורר את חשדן של רשויות הביטחון שפתחו בסריקות באזור. באופן כללי אפשר לומר שארצות הברית מתוחה מאוד לקראת ההשבעה הצפויה של ביידן. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. ולסיום, ידיעה שנדחקה לשולי החדשות, אבל האמת שעניינה אותי. לראשונה בישראל, בית משפט שלום בחיפה הרשיע בעל מסעדה בעיר בשתי עבירות של הונאת כשרות, אחרי שהוא
הציג את האמזון בבית העסק שלו ככשר, למרות שאיננו מחזיק בתעודה, רק נגיד התמונות האלה לתמונות אילוסטרציה, זה לא המסעדה המדוברת. אז אותו בעל מסעדה אמר שהמסעדה שלו כשרה, למרות שלא הייתה לו תעודת כשרות מטעם הרבנות המקומית. והשאלה היא, האם זאת פעם ראשונה שבעל עסק מרמה את הלקוחות בענייני כשרות? אני חושבת שכל אחד ששומר כשרות יודע שלא. הרבה פעמים אנשים אומרים כן, כן, כשר, אבל לא באמת מציגים תעודה. איך זו פעם ראשונה שיש הרשאה בעניין? זה מעניין. ואלה החדשות שלנו להיום. נאמר עכשיו שלום לילד ביטון רוזן, כתבנו. שלום, שלום. לילה טוב. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. מסכמים עוד יום פוליטי. נדמה לי שאם אתמול דיברנו על מה שקורה בשמאל, היום הימין היה ככה יותר תוסס. ולמשל, אנחנו לקראת בחירות בתוך הבית היהודי מחר. והבחירות שם הם בין חגית משה לניר אורבך. נדמה לנו שזה רק בין שני אנשים אולי לא מספיק מוכרים בחברה הישראלית, אבל בעצם מדובר בין ביבי לבנט, נכון? כן, אז באמת נתחיל מהנושא הזה. באמת מדובר בקרב שבאמת מרגע לרגע, ובטח עכשיו שהגענו למאני טיים, נראה כאילו באמת זה בין בנט לשקד, שהם מעדיפים את ניר אורבך, שאיתו יש להם שיתוף פעולה מזה תקופה ארוכה. לבין חגית משה, סגנית ראש עיריית ירושלים, שהיא כידוע יותר מהזרם הדתי הדוק, והיא כנראה תעדיף לחבור לסמוטריץ' מאשר לבנט. יש כבר הטוענים שבמידה וניר אורבך, שהוא כרגע הפייבוריט לזכייה, זוכה תוך זמן קצר מאוד, ימינה והבית היהודי יכריזו על שיתוף פעולה, שאורבך יקבל שם מקום בחמישייה הראשונה, וכנראה עוד שניים בעשירייה, במקומות מאוחרים יותר. וכמובן שאם בסופו של דבר חגית משה תעשה את הבלתי מיומן והיא תנצח, זה ייתן איזושהי דחיפה לאיחוד במה שנקרא הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ'. מחר כ-900 ממרכז הבית היהודי, כ-900 פעילים אמורים באמת להכריע בסוגיה הזאת. ויתרה מכך, זה לא רק סימבולי, כי בסופו של דבר יש פה את עניין הזהות, לאן הציונות הדתית הולכת. אנחנו גם דיווחנו כאן אתמול ממש אצלך במהדורה על מגעים בין מפלגת צומת שהביאה 15,000 קולות לבין עוצמה יהודית שגם הצליחה להגיע לאזור ה-80,000 קולות באותו מועד, שהם גם היום שני הראשים שהם נפגשו, ובסופו של דבר יש הרבה מאוד גם מפלגות קטנות המזוהות עם הציונות הדתית ועם הימין בישראל, שגם הן ככל הנראה התגבשו לכדי מפלגה אחת או שתיים. נדמה לי שאותן מפלגות בימין זקוקות לדמות כמו חגית משה, כי אם תוצג שם רשימה שהיא סמוטריץ' בן גביר ומישהו מצומת ואולי אלי ישי באיזושהי קונסטלציה, זאת מפלגה שהיא תהיה בצבע מאוד מאוד מסוים. נכון, דווקא נכון, אישה נכון. כמו חגית משה יכולה לתת להם דחיפה. אין היום יושבת ראש מפלגה. ואני חושב שבסופו של דבר זה שחגית משה היא תנצח, זה יכול באמת להיות גם בקטע הזה מאוד סימבולי וללא ספק משמעותי. ובאשר לכלל המפלגות הציוניות הדתיות ומפלגות הימין, חשוב להגיד, לא לשכוח שמלבד צומת, עוצמה, יש גם את נועם ויש גם את הבית היהודי, יש גם את יחד של אלי ישי שאולי לא התמודדה בפעם האחרונה. אם כל אלה בסופו דבר התלכדו ביחד עם איחוד לאומי וימינה, גם אם זה בשתי רשימות, מדובר על הרבה מאוד קולות שהתווספו למה שנקרא הימין בישראל, אני לא יודע אם כבר לקרוא לו גוש הימין, אבל בטח יחזקו את כל מה שנקרא הימין הישראלי, שבבחירות כן. כל כך גורליות ומשמעותיות. אז כמה הוא מחר הבחירות בבית היהודי? בינתיים אנחנו שומעים על פגישה של ברבש עם איילת שקד, במטרה להכניס אותו למפלגה. כן. מה הוא אומר על פרופסור זה? פרופסור ברבש מאוד מחוזר. המגעים בינו לבין ימין הם מגעים שהם כבר תקופה ארוכה. אני יכול להגיד שגם אצלנו כאן באולפן אמר סגן שר הבריאות יואב קיש שהוא ישמח לראות את ברבש בליכוד. אנחנו יודעים שגם מאנשי שר הייתה פנייה לברבש. ברבש ישב הרבה מאוד באולפנים בתקופה האחרונה, הוא מייצג איזשהו קו אחראי, אבל ימינה להבנתנו כבר אומרת שבמידה והוא יצטרף אליה, הוא יהיה המועמד מטעמה לתפקיד שר הבריאות, במידה והם ייכנסו לכנסת, סליחה, לממשלה הבאה שתקום.
אז זה כמובן כאמור דיווח, וכמובן שימינה כרגע מחישים את הדיווחים, גם מה שקשור אל ברבש וגם מה שקשור לאנשים נוספים. מעניינת הרשימה שמתגבשת שם, שמואל אבואב, ברבש, שני מנכלים כן. בעצם, שבאים כאילו מהתחום המקצועי, פחות מהתחום נקרא לזה פוליטי. כן, אז להבנתנו לפחות שני שחקני חיזוק הצטרפו לרשימת ימינה, בנוסף כמובן לבנט, אילת שקד ומתן כהנה, ומי שיזכה מהבית היהודי במידה וכן, אז חשוב לזכור את הדברים האלה, אבל הם כן רוצים לחזק במה שנקרא שני כוכבים לפחות, שירכיבו את השישייה הראשונה של מפלגת ימינה. שהם לא מהציונות הדתית. שהם כנראה לא מהציונות הדתית, אבל זה מאוד מאוד תלוי בכך אם בסופו של יום איכשהו סמוטריץ' יחזור להיות ביחד עם ימינה, ואז הקו יהיה הרבה יותר דתי מובהק. אם לא, אז בנט כן ירגיש בעצמו בנוח כן. לצרף אנשים חילונים נוספים לרשימה. אופרות הסבון של הציונות הדתית. בוא נעבור לכחול לבן. אני מבינה שהם קצת בתחושת אולי חרטה על כן. כל המהלך האחרון. אז היום יצא לי לשוחח עם בכיר מאוד בכחול לבן, מי שעד לא מזמן היה חלק מהמובילים ביותר באותה מפלגה. הוא אומר לי, חד משמעית, טעינו, ומדובר בפרסה פוליטית, אנחנו לא רצינו ללכת לבחירות, הייתה כבר את ההצבעה שכבר הסכמנו עם הליכוד לדחות את הבחירות, את העברת תקציב לפחות בשבועיים, כמה אצבעות הללו שהיו חסרים, יכלנו להימנע מכך, עשינו טעות קשה. את מי הוא מאשים אותו בכיר? הוא כן נותן את האשמה דווקא על כחול לבן, שזה המעניין ביותר, שאומר, כן, אנחנו אבל מי בתוך כחול לבן? כי אנחנו יודעים שבתוך כחול לבן היו קולות שמשכו כל הזמן לבחירות, כמו ניסן קורן ואחרים שככה רצו לקחת עד לקצה את ההתנגדות לנתניהו, והיו כאלה ש רצו לעבוד תחת ממשלת נתניהו. באמת אותו בכיר אומר שהם אמרו עוד ערב ההצבעה לליכוד יהיה בסדר, אנחנו נדאג לאנשים שלנו, זה מה שהיה מאחורי הקלעים, והם נתנו את התחושה שבסופו של דבר כולם יתמכו במהלך. אדם כמו גפני בסופו של דבר לא היה בהצבעה, והוא אמר, אם הייתי יודע שאני חודו של קול הייתי נשאר, כך שהליכוד לא לחצו עליו, הוא קצת לא חש בטוב באותו ערב, וגם אותם אלה שהסתתרו בחניונים, אם זה חבר הכנסת רם שפע, אם זה אסף זמיר, זה, הייתה שם תחושה בכחול לבן שבסופו של דבר הם כן יתמכו לפחות בהערכת התקציב, ומשזה לא קרה, אומרים, טעות קשה שלנו בסופו של דבר, אנחנו נפגענו הרבה יותר מהליכוד, כן. אנחנו הנפגעים העיקריים, בהליכה לבחירות, היום כחול לבן מגרה כן. את אחוז החסימה. אבל נדמה לי שהבעיה שם הייתה מנהיגות, ובאמת... ועדיין. כן, ועדיין. אלעד ביטון רוזן, תודה, שיהיה לך לילה טוב. גם לך. אנחנו בפרסומות מיד חוזרים. שבנו אליכם ואיתנו שניים, נאמר לילה טוב ליהושע מור יוסף, יועץ אסטרטגי, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לאשת התקשורת אורלי רפפורט. שלום, לילה טוב. לילה טוב. בואו נדבר על הטענה של פרקליטי נתניהו, שראש הממשלה מואשם בעצם במעשים שהוא בכלל לא נחקר עליהם. אנחנו כל פעם מגלים עוד חורים בתוך כתבי האישום שלו ובתוך החקירה. יהושע, דבר שהפתיע אותך, דבר שלדעתך גם יכול להשפיע על המשפט? אני לא משפטן, אבל מתבוננות חיצונית ניתן לראות שבהחלט התיקים הללו, לפחות חלקם, תיקים מופרכים. בוא נגיד, תקשורת אני מבין. להגיד שנתניהו עשה עסקת שוחד עם וואלה, עם אתר, לא מדבר על הימים ההם, לפני כמה שנים. לא האתר המוביל של ישראל, לעשות איתו עסקת שוחד, זה נשמע לי מופרך ודמיוני ולא הגיוני. כל פוליטיקאי מנסה לחוץ באלף דרכים על כלי תקשורת, לסקר אותו באופן חיובי, לכן תיק הזה נראה לי מופרך, תיק כן, המתנות. את זה אני יכולה לשאול אותך גם כיועץ תקשורת, וגם כמי שמתעסק הרבה עם התקשורת, בעצם המסעים ומתנים האלה בין אנשי תקשורת לבין פוליטיקאים קיימים כל הזמן, וכמובן שגם משמאל וגם מימין. נכון, הטענה שלהם שכאילו נתניהו גמל להם בהטבות רגולטוריות, אבל ההטבות הללו אושרו על ידי הגורמים המקצועיים עוד לפני עידן נתניהו, וגם בתקופת נתניהו כשר תקשורת
הם אושרו. אני לא בקיא בפרטי הפרטים של של הטענות והתיקים, אבל על פעם נראה שוודאי התיק הזה, תיק התקשורת, שגם על ידי הפרקטות הוא נקבע כתיק תקדימי, התיק הזה בשכל ישר היה אמור להיגנס. בכלל, המחשבה לקחת ישראל לטלטלה כזאת ארוכה וגדולה, בגלל שרוצים להשאיר פה ראש ממשלה בשלושה כתבי אישום, אגב זה לטרטר את המדינה בשלוש או ארבע מערכות בחירות בלי לפתוח תעניים ולהגיד, רגע, אולי טעינו, אין לפרקליטות ולמערכת המשפט שמץ של אומץ ויושרה אינטלקטואלית מינימלית, כדי לפתוח ולהגיד, חבר'ה, אולי טעינו, מותר גם להודות בטעות, לא חייבים להגיע למצב שבית המשפט יגיד שהתיק היה תיק סרק ותיק מופרע. השאלה אם באמת בית המשפט יכול להגיע, והרבה מאוד זמן דיברנו על האם ראש הממשלה נתניהו יקבל משפט הוגן אחרי כל מה שנעשה, אחרי כל החקירות האלה. אורלי, איך את רואה את זה עכשיו כשאנחנו רואים את ההתדיינות אל מול השופטים? יכול להיות שאנחנו מופתעים? אני לא חושבת שאף אחד מופתע, אבל אני רוצה לקחת את זה גם את הדיון לכיוון קצת, לכיוון נוסף. כי בעצם זה לא, זה משנה וזה חשוב מה ישפטו ומה יהיו התוצאות ואם יבטלו או לא יבטלו, אבל בסופו של דבר יש פה עם שחלקו חושב שנתניהו זכאי וחלקו חושב שהוא אשם, והנזק האמיתי שנגרם הוא שלא משנה מה יהיו התוצאות של המשפט. מי שמשוכנע שנתניהו זכאי יהיה משוכנע שנתניהו זכאי, ומי שחושב שנתניהו אשם יהיה משוכנע שהוא אשם, וזה חלק מה, באמת, הערעור של האמון במערכת המשפט. אני חושבת שהעובדה גם שכל החקירה הזאת נעשתה עם המון המון הדלפות, מאוד לא סייעה באמת לאמון במערכת המשפט. כל אחד כבר כאילו כל התיק היה לפניו ויכול היה, סליחה, לגבש את עמדתו בענייני נתניהו. אנחנו כמובן נמשיך. וגם המידע שהגיע אלינו כמובן הוא לא מספיק, גם אין לנו את היכולת ואת האפשרות, כי אנחנו לא משפטנים אף אחד מאיתנו ולא שופטים, וגם החומרים שהודלפו היו כמובן מגמתיים כל פעם לכיוון אחד ואו לכיוון אחר. אין לנו את כל המידע, גם הבן אדם הסביר וההגיוני לא יוכל בעצם לגבש דעה אמיתית. כן, יהושע, עוד מילה שלך ונעבור לנושא הבא. אנחנו חייבים אבל לומר שאת המשפט, אנחנו מנהלים בבית המשפט, לא בכיכר העיר, וגם לא באולפנים, אפילו לא באולפן של ערוץ 20, שקיבל עכשיו את האפיק 14. זה לא יקרה כאן, זה נכון, טוב לציין את זה. וקיבלנו על עצמנו, זהו, קיבלנו על עצמנו את המערכת המשפטית, בתור המערכת שמנהלת את הנושאים המשפטיים בישראל, וגם שאנחנו מאוד מאוד כועסים עליה ולא מבינים את ההיגיון שהיא לפי ומתנהלת, ובהחלט יש חורים אדירים בצורת ההתנהלות וביושרה אינטלקטואלית. לא, אני דווקא רציתי לומר שההתנהלות מול בית המשפט נראית כרגע מפתיעה במובן הזה שהם לא עושים חיים קלים לפרקליטות. למרות כל הסיקור התקשורתי ולמרות הדרמה הענקית שהפרקליטות הביאה אותנו לפתחה, אני חושבת שזה, בעיניי זה מפתיע, ואני רוצה שנעבור לעניין הבא. בהמשך לאירוע הפריצה בגבעת הקפיטול, ומה שראינו היום גם שהוטל שם סגר, נשאלת השאלה, האם יכול להיות תרחיש דומה בישראל, בפריצת אזרחים לבלפור או לכנסת? כשנזכיר, אנחנו ראינו השבוע לפנות בוקר, או בשבוע שעבר זה היה, מפגיני בלפור נמצאים עם לפידים מחוץ לבית ראש הממשלה. אנחנו יודעים שהיה שם ניסיון גם ממש לפרוץ את החומות שם, את הקירות הפרדה. האם אתם חושבים שבמידה ונתניהו למשל נבחר שוב, אז הסיר לחץ הזה יביא לתוצאות ממש אלימות, יהושע? אולי להביא להתנגשות אלימה, אבל בהחלט אני לא רואה שום תסריט שבו תהיה כניסה כזאת פרועה ומופרעת ואלימה לתוככי הכנסת או לתוככי בלפור. אנחנו כולנו אחרי טראומת רצח ראש הממשלה יצחק רבין, אנחנו עם מודעות ביטחונית מאוד מאוד גבוהה. אני לא מעלה בדעתי את האפשרות שהמפגינים, לא משנה מאיזה צד, מימין או משמאל, מישהו מהם יצליח לחתור לא לבית המשפט העליון ולא לכנסת ולא לבית ראש הממשלה. זה נכון שבבלפור... אז אתה אומר את זה בגלל שאצלנו מבחינה ביטחונית הדברים יותר מסודרים? גם מבחינה ביטחונית אנחנו יותר מסודרים. גם אנחנו פחות תמימים מהאמריקאים. האמריקאים מאוד מרובעים בגישה שלהם. אנחנו פחות תמימים. כבר חווינו רצח ראש ממשלה, ובקטנה של הקטנה אי אפשר בכלל להשוות. חווינו גם את פריצת המתרסים החיצוניים שהקיפו את בית ראש הממשלה בבלפור.
ובוודאי שאחרי האירוע הזה ינהגו בצורה יותר הדוקה ואגרסיבית אל מול ניסיון כלשהו לפרוץ, לכן בכלל לא מעלה את האפשרות הזאת כאפשרות ריאלית. כן, אורלי. אני מאוד רוצה להיות שותפה לאופטימיות שהציג כאן יהושע, לצערי אני לא מאוד אופטימית כמוהו. כן, אני נותנת ביטחון, יש לי ביטחון במערכת הביטחון וההגנות שלנו כלפי בית המשפט, כלפי ראש הממשלה. אני לא חושבת שיש מחנה אחד שלם שהוא אלים, בין אם זה הימין או בין אם הוא השמאל. אני חושבת אבל שהשנאה וטירוף הדעת שעוברת על אנשים מספיק קומץ בשביל שנראה תמונות שאנחנו נגדיר אותם כהזויות. אני לצערי לא שוללת את זה שיהיו ניסיונות כן לעשות דברים קיצוניים על ידי קומץ של אנשים, כן. מכל אחד מהצדדים אגב, אני לא לוקחת את זה לכיוון של ימין או שמאל, כן. אני חושבת אבל שהשטיפת מוח והשנאה שמגיעה היא יכולה, כן, היא יכולה לתת לידי ביטוי בצורה כזאת או אחרת שלא תמצא חן בעינינו ותראה לנו הזויה ומופרכת. כן, וגם צריך לומר שאופי ההפגנות שאנחנו רואים היום, הן נראות כמו איזשהו חיקוי של דברים שנעשים בארצות הברית, אבל כמו שאתם אומרים, נקווה שזה לא יגיע למקומות האלה. אני רוצה לעבור איתכם לנושא הבא, וזה מה שקורה בכניסות לישראל. איזשהו קרב בנטבג, כרגע מסתמן שתבוצע בדיקת קורונה לכל מי שנוחת בנטבג, מה שלא קרה לכל אורך המגפה. מה דעתכם? זה כישלון של הממשלה, אורלי? זה מחדל. אני לא יודעת של מי, ואני לא אצביע, אין לנו, אני לא יכולה להצביע על מי האשם, כי אנחנו לא באמת מכירים מה קרה שם מאחורי הקלעים, יש שם קרב האשמות הרי, כל אחד יורה ולכיוון השני, וזה השם והשני השם. בסופו של דבר זה משהו שכולנו ראינו את המחדל הזה מול העיניים, של אנשים נכנסים לישראל בלי לעבור את הבדיקות האלה, בלי הבידודים. הראשון שעשה משהו וזיהה את זה היה בנט, ומאז תקופת המלניות של בנט, זה כאילו נשכח, אז אנשים נכנסים לארץ, ועוד יותר מדהים זה כשהתחילה המוטציה הבריטית או המוטציה הדרום, ורצו להכניס אנשים למלוניות בבידוד, אם נזכר אחורה בדרמה שהייתה, ואני בזמנו עוד ניסיתי להסביר לאנשים, אמרתי להם, תשמעו, אם זה מה שיחסוך חייהם של מאות בני אדם, כן. סליחה, אבל כנסו למלונית. כן, צריך גם להגיד שגם מבחינה משפטית, המשפטנים לא עשו חיים קלים לממשלה. יהושע, מה אתה חושב? גם הנסיעות למשל לדובאי היו בעיניי משונות, כאילו זה איזושהי אקס-טריטוריה ששם אף אחד לא יכול להידבק ולא להביא את ההידבקויות לכאן. אני שמעתי היום את סגן שר הבריאות יואב קיש מהליכוד עושה סדר בעובדות, לא בטענות הפוליטיות, בעובדות בעניין. ואז המאומה נשמעת קצת יותר מדי מופרט, אנחנו כרגלנו עוברים מקיצון לקיצון. המילה מחדל גדולה על האירוע, הייתה החלטה של ממשלת ישראל, כמו ממשלות רבות באירופה, בחודשים הראשונים של המגפה, לא לסגור את השערים, כי חשבו שיכולים להכיל את זה, או באמצעות המלוניות, או באמצעות זה שביקשו מאנשים לסמוך על יושרם ותבונתם, שהם ילכו הביתה והתבודדו. מתי התחיל הבלגן? כשהתחילו להגיע הסיפור של המוטציות, אז הבינו שחייבים לנקוט פה במהלך יותר אגרסיבי, ופה הייתה הפנייה של משרד הבריאות אל המערכת המשפטית לאפשר להם את הכלי הזה, והמערכת המשפטית הפריעה וסרסה ובלמה. אני אומר את זה, כי ראיתי פרוטוקולים שהיום ישי שנר מגלי צהל צייץ אותם, והיא פרוטוקולים שבהם רואים כבר לפני שבועות שהמערכת המשפטית פונה, זה בתקופה כבר שיש את המוטציות הבריטית וגם אחר כך הדרום אפריקאית, שהמערכת המשפטית, הבריאות פונה אל המערכת המשפטית ומבקשת אישור, והמערכת המשפטית מושכת רגליים. זה נכון שממשלת ישראל לא התאבדה על סגירת בן גוריון, מה שהייתה צריכה לעשות, אבל זה לא ברמה של מחדל. היום המערכת המשפטית בחצי פה בעצם מודה שהטענות של מערכת הבריאות הן צודקות, כי אומרים, מצאנו את הפתרון, משמע, הייתה לנו בעיה ומצאנו פתרון. אם הייתה לכם בעיה, אז תסתדרו ותעשו את זה קצת יותר מהר, ואל תגיד את כולנו למצב שרק אם יש כותרות בעיתונים ומספרים מבהילים של נדבקים, רק אז המערכת המשפטית פתאום עוצרת פתרון. נכון, או שכמו במטבע לשון שטבע נתניהו, אי, אז תהיו כחלון, אז אולי תהיו אמיר אוחנה. יש הנחיות, בסדר גמור, ושהממשלה תחליט מה היא עושה. ותתמודד, ולא כל משפטן יקבע בעצם מדיניות של מדינה שלמה.
בהקשר הזה אני מסכימה איתך לחלוטין. טוב, עוד ויכוח שהוא ישר נהיה כן ביבי, לא ביבי, ימין ושמאל, למרות שהוא קשור רק לבריאות שלנו, זה הנושא של החיסונים. ובעצם ההחלטה של ועדת הלסינקי של בתוך משרד הבריאות אמורה לאשר ניסויים, הם אומרים שהם יחקרו את זה כי פייזר עושה בעצם ניסויים במדינת ישראל. איך אתם רואים את הדברים, אורלי? אי אפשר, אין יותר במה להאשים, כי יש מבצע חיסונים מאוד מוצלח בישראל, אין יותר על מי ומה לזרוק רפש. אז הנה מצאנו את הסיפור התורן. רק צריך להגיד, זה לא ניסוי, קודם כל, זה פשוט שימוש נלוז במילה ניסוי, הניסוי כבר נגמר מזמן, עכשיו בעצם אנחנו כבר בשלב של החיסון, צריך כמובן לעקוב לראות איך זה נעשה. ואני אפילו אגיד שאני מופתעת לטובה לראות גם בערוצי טלוויזיה אחרים שמתנהלים דיונים בדיוק על הנושא הזה, וגם שם הבינו, גם כשמגיעים המתנגדים ואומרים לא עושים בנו ניסוי, אומרים, אבל איזה, זאת אומרת, למה אתה רואה את זה כניסוי? אין לי בעיה שיעבירו את המידע ועוד מדינות יוכלו ללמוד מהניסיון שלנו. זה מבורך. כן. אני מבסוטה מזה, אני שמחה. אני חושבת שככל שאנחנו יכולים לחסן יותר ויותר מהר, זה יהיה לטובתנו. ומבחינתי להעביר את המידע הזה הלאה לעוד מדינות שילמדו ממה שאנחנו עושים עכשיו, נהפוך הוא, זה מבורך. זה צעד מבורך וחשוב. ועדת הלסינקי זה גוף שאף אחד לא יודע על קיומו עד רק היום, אולי כמה אנשי מקצוע במשרד הבריאות, זה תעלול יחצני פר אקסלנס של ועדת הלסינקי, לא שם שום דבר אמיתי ורציני. למה אני אומר את זה? שוב אני חוזר לסגן השר יואב קיש, שמעת אותו אומר שהיועצים המשפטיים של משרד הבריאות קבעו בצורה נחרצת שההסכם עם חברת פייזר איננו בגדר ניסוי, ולכן אין שום חובה או משהו מהכללים שחלים על ניסוי שצריך להכיל פה גם במקרה הזה. זה אחד. שמעתי גם את פרופסור איתן פרידמן, שהוא יושב ראש ועדת הלסינקי ישראל. הוא עומד בראש הוועדה, וזה אחד האנשים שהתראיין בסרטון של אורלי וגיא, בתור ככה מתנגד חיסונים. אבל היום, אני שמעתי אותו, אני אומר היום, אני לא מתנגד לחיסונים, החיסונים מתנהלים כמו שצריך לזה, בעצם לא הייתה לו טענה אמיתית שמצדיקה בכלל את הדרישה, לומר שמדובר בניסוי, פה מדובר בתעלול יחצני שכרגיל, לקחו אותו שוב לזירה הפוליטית, מתנגדי נתניהו, השתמשו בזה עכשיו בתור להגיד, וואה מה קרה, עושים פה ניסויים, כמעט כמו ניסויים בבעלי חיים, ותומכי נתניהו באופן אוטומטי התייצבו מאחוריו, אבל ברמת העובדות אין פה ניסוי ולא בן בנו של ניסוי. העיקר שגם תומכי נתניהו וגם מתנגדי נתניהו יהיו בריאים, זה מה שחשוב בסופו של דבר. אבל אני רק עוד משפט אחד בנושא הזה רוצה להגיד שרוב הדיונים הולכים דווקא לכיוון של כן סגר, לא סגר, כמה נכון לעשות את הסגר וכמה לא נכון ולימודים ודברים כאלו. זאת אומרת, אני כן שמחה שיש דיון קצת יותר מעמיק מעבר לשטות הזאת של הניסוי. כן, גם זה הולך לעניין הפוליטי, כן סגר לא סגר, ראינו גם את חולדאי אצלו בעיר, אבל בסדר. יהושע מור יוסף, אורלי רפפורט, שיהיה לכם לילה מצוין, תודה רבה שהייתם לילה איתנו. טוב. לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. ישבנו אליכם ולפינת שאל את המומחה שלנו, איתנו דוקטור גיל צ'פניק, מומחה ברפואת ילדים במכבי וחבר עמותת מדעת, נכון? אכן, אז תראה, אני בטוחה שבכל קבוצת וואטסאפ משפחתית יש דיונים, האם לעשות את החיסון, זה מפחיד, זה לא מפחיד, בוא נשאל אותך את השאלות ותענה לנו, למשל, הדיווחים על תופעות אלרגיות כמו למשל שיתוק פנים בעקבות החיסון צריכות להפחיד אותנו, למנוע מאיתנו ללכת לעשות חיסון? אז קודם כל תופעות לוואי או תופעות שמופיעות אחרי חיסון, אני בכוונה לא קורא לזה מיד תופעות לוואי, הן מאוד שכיחות, הן אפילו במידה מסוימת רצויות. מה הכוונה? אנחנו מאוד רוצים שהגוף שלנו יזהה את אותו אנטיגן זר ויפתח כנגדו תגובה חיסונית. התגובה הזו בעצם לוקחת את היכולת של הגוף ומכוונת אותו כלפי אותו אנטיגן. היכולת הזאת גם גורמת לאיזושהי הרגשה של מחלה,
זה יכולה להיות הרגשה מאוד קלה, ויכולה להיות הרגשה טיפה יותר משמעותית. אבל זו רק הרגשה של מחלה, זו לא המחלה האמיתית. אנחנו יודעים שהתופעות האלה מופיעות אחרי החיסון הראשון במידה מסוימת, וקצת יותר אחרי המנה השנייה, והן כוללות כאב מקומי שמופיע כמעט אצל כולם, הן מופיעות כוללות חולשה, לעתים חום נמוך, לעתים אפילו טיפה חום גבוה, שוב, זו לא מחלה, זו הפעלה של מערכת החיסון. לגבי השאלה שלך, אנחנו עוקבים כל הזמן אחר תופעות שמתרחשות אחרי חיסון. צריך לזכור, 2 מיליון אנשים התחסנו במדינת ישראל תוך זמן קצר. החיסון לא מונע את כל המחלות בעולם, כן? זאת אומרת שיש תופעות שונות שמופיעות בשגרה, בשכיחות מסוימת באוכלוסייה, ופה צריכה להישאל השאלה, האם מה שאנחנו רואים חורג מהצפוי לאוכלוסייה המבוגרת בגיל הזה, והתשובה לגבי השאלה שלך על שיתוק עצב הפנים היא לא. זאת אומרת, נכון לעכשיו, מבחינת מספר הדיווחים והמספרים שאנחנו מקבלים מקופות החולים, לא נראה שיש איזושהי עלייה למעין, נקרא לזה, רעש הרקע של התופעות האלה. אגב, הטיפול בשיתוק עצב הפנים, למשל, זה משהו שהוא מביא לפטירה של הבעיה, או שזה דבר שעלול להישאר עם בן אדם ואולי אף להחמיר בחיסון השני? שוב, את שואלת אותי עכשיו על משהו אחרי שאנחנו אמרנו שהוא לא קשור לחיסון, אבל אני אענה בכל זאת, יש, אנחנו יודעים לטפל בזה, יש טיפולים מצוינים, ומדובר בתופעה שהיא ברוב המוחלט של המקרים חולפת. שוב, אנחנו, מהמספרים שאנחנו רואים, לא נראה שיש איזושהי חריגה מעבר למספרים שאנחנו מצפים לראות באוכלוסייה, בגילאים האלה, בפרק זמן כזה, מתוך 2 מיליון איש שהתחסנו, אלה מספרים עצומים, זה יכול מאוד לבלבל. למשל, רופא משפחה, כן, שרואה הרבה מטופלים, חלק גדול, רוב המטופלים שלו נמצאים היום אחרי חיסון. כן. כן? זאת אומרת, זה לא כל המחלות שהוא רואה מעכשיו ועד סוף החודש הזה, הן קשורות לחיסון. כן. עכשיו לגבי המנה השנייה, אנחנו יודעים שאחוזים בודדים לא הגיעו לקבל את המנה השנייה. עד כמה זה חשוב? אני ממש שמח שאת שואלת את השאלה הזאת, זה גם מתחבר למה שאמרתי קודם לגבי תופעות לוואי. אכן, יש תופעות לוואי טיפה יותר משמעותיות אחרי המנה השנייה. החשש הגדול הוא שאנשים ייקחו את המידע הזה ויגידו, אוקיי, אני אסתפק במנה הראשונה, לא צריכים את המנה השנייה. זו טעות, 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 שהיא עלולה להיות טעות שתעלה אפילו בחיים, מכיוון שרמת ההגנה אחרי מנה אחת של החיסון היא פשוט לא מספיקה. היא פשוט לא מספיקה, אנחנו ראינו לא מעט אנשים שחלו אחרי מנה אחת, בלית ברירה, אנחנו מסתפקים בזה, אבל כאשר יש את החיסונים הזמינים שמחכים לכל מי שחוסן במנה הראשונה, לא להגיע למנה השנייה, זו פשוט טעות. דרך אגב, התופעות הן משמעותיות יותר, מכיוון שהתהליך הביולוגי שמתרחש, הוא התגובה החיסונית מורכבת משלב אחד, שבו יש איזשהו זיהוי כללי של אותו אנטיגן, שהוא עדיין לא זיהוי מספיק טוב. המנה השנייה מעלה את רמות הנוגדנים ראינו, עד ל-98% ממש. כן, אנחנו מדברים על פי 10, פי 20 יותר מאשר מה שקיבלנו במנה הראשונה, אבל זה לא רק המספר. כן. גם האיכות של הנוגדנים היא טובה יותר. האיכות של התגובה היא טובה יותר. הבנתי שאפילו טובה יותר ממה שמציג אדם שכבר חלה והחלים, אפילו הנוגדנים. בהחלט, וגם פה יש היגיון ביולוגי. כאשר אנחנו חולים, הגוף שלנו נלחם במחלה, אין לו את אותם משאבים גם לייצר נוגדנים איכותיים. כאן, כשאנחנו לא חולים, ואנחנו ממש מציגים לגוף את אותו ספייק, את אותו אנטיגן בצורה הכי טובה שלו, הכי מיוצבת שלו, כן. גם הנוגדנים שנוצרים הם מאוד טובים, וכנראה גם יגנו בפני המוטציות או הווריאנטים החדשים שמגיעים. כן. עכשיו נניח שכבר התחסנתי וקיבלתי 2 חיסונים, אני מבחינתי זהו, לא צריכה להסתובב עם מסכה, או שאני
אולי יכולה בעצמי לא להיות חולה, אבל כן להעביר את הנגיף. אז פה זו שאלה גדולה. דבר ראשון, ההתייחסות שלנו כרגע צריכה להיות לחיסון כעוד שכבת הגנה. לא כמשהו שמחליף את כל ההגנות האחרות, בוודאי ובוודאי בשלב הראשוני, כי רב הנסתר על הגלוי פה, חייבים להגיד את זה. כל הנתונים שיש לנו הם מהמחקר של פייזר. בכל זאת מחקר גדול, נעשה על 22 אלף מחוסנים, מול 22 אלף שקיבלו את הפלסבו, ובמדינת ישראל כל יום אנחנו נותנים פי 10 מאשר נתנו במחקר של פייזר. הנתונים שאנחנו נקבל מהשטח ילמדו אותנו, הם נתונים קריטיים, הם נתונים קריטיים עבורנו, עבור הרופאים, עבור אנשי בריאות הציבור, כדי לדעת לתכנן ולתכלל את הצעדים שלנו קדימה. עד שאנחנו נדע מה מידת ההגנה בפועל, בשטח של החיסון, עד כמה זה מגן בפני הדבקה של הריריות, כן. וכמו שאת מתארת, הדבקה של אחרים. עד שאנחנו לא יהיה לנו את הנתונים האלה, עד שאנחנו לא... בוא נדמיין את זה לשלב שבו המטוס נוחת, אבל עדיין יש את השלט הזה שאומר לנו לא להוריד את החגורות, כי הכל עוד יכול לקרות. מה? זה השלב שהישראלים קמים. ככה אתה יודע מי ישראלי ומי לא. בוא לא נהיה ישראלים קמים. אנחנו חייבים באמת פה להיות מאוד מאוד זהירים, ויכול להיות שבהמשך זה יגיע, אבל זה יגיע כשאנחנו נהיה בטוחים. המטרה פה... היא באמת להגן על האוכלוסייה הרגישה, החלשה, כן. וחשוב מאוד להבין את זה. אז נסיים, רק אני אשאל אותך לפני כן, אתה מסכים עם נתניהו בפסח חוגגים יחד, או שעוד מוקדם אני חזון חושב למועד? שזה, אני חושב שזה ממש מוקדם מדי, זה עלול להיות אפילו הרי אסון עד שיהיה לנו את ה... אינפורמציה מלאה, שאני לא בטוח שנקבל אותה עד פסח לצערי. אוקיי. אבל יש לנו גם את שנה הבאה, ואני מאוד מקווה שבעוד שנים אנחנו נסתכל אחורה ונגיד איך עברנו את זה. כולנו מקווים לזה, תעשו יומן. איך עברנו את התקופה ההזויה הזאת. תודה רבה, דוקטור גיל צ'פניק, שהיית איתנו. בשמחה, לילה טוב. רק בריאות. ביי. ואנחנו כרגיל לא מסיימים את התוכנית בלי קצת שעי רוח, ולפסוקו של יום הלילה מצטרפת אלינו יעל שבח. שלום. שלום, ערב טוב. אנחנו לא רוצים ללכת לישון עם קורונה ועם פוליטיקה, אלא קצת להרים את הראש. איזה פסוק בחרת לנו, או איזה קטע? אני בחרתי דווקא, זה לא פסוק, זה דווקא מתייחס לתקופה עכשיו, לט"ו בשבט הקרב ובא, שאגב יש עליו מחלוקת, בית הלל ובית שמאי, מתי אנחנו אמורים לחגוג את חג ראש השנה לאילנות, אם באלף שבט או בט"ו בשבט, וכמובן שאנחנו הולכים כבית הלל, ובית הלל קבעו שבט"ו בשבט, אבל בגלל שאנחנו ככה בתווך בין שני האירועים האלה, אז חשבתי שזה, בין שני התאריכים האלה, חשבתי שזה הזדמנות לדבר קצת באמת על ה... על המומנט הזה של ט"ו בשבט. מעולה. אני חושבת שט"ו בשבט זה פסוק שהוא לא בדיוק פסוק, אבל זה בעצם פירוש של רש"י, שממנו בעצם אני מגיעה למסקנה שט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות אמנם, אבל זה בעצם חג האמונה. כי מה שרש"י אומר בעצם על מסכת ראש השנה, על המשנה בראש השנה, שחז"ל שם פורטים את כל הראשי שנה שיש באותה, שיש לנו בשנה, ועל ט"ו בשבט נאמר שבעצם זה בגלל שעברו רוב ימי הגשמים, ולכן בעצם אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט. מה שרש"י אומר שכבר עבר רוב ימות הגשם, שהוא זמן רביעה, ועלה השרף באילנות, ונמצאו הפירות חונטים מעתה. כלומר, אנחנו חוגגים את חג האילנות, לא כשאנחנו רואים איזו פריחה היסטרית של, של עצים, אלא... נכון, אנחנו אבל כן מציינים את ה... את הפריחה של ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ואת השקדיה בעצם שפורחת. נכון, היחידה. אבל אם נשים לב, נגלה שהיא היחידה. נכון, בגלל זה אנחנו שמחים, כי סוף סוף יש איזה משהו קצת חי בטבע, אבל בעצם זה נכון, כל שאר העצים ירומים לגמרי, ומה שאנחנו בעצם חוגגים, זה את מה שנקרא החניתה, ואת השרף שעולה באילנות, את בעצם השלב הראשון שבו העץ מתחיל טיפה להרים את הראש כזה, מתוך החורף המאוד קשה שעבר עליו,
וזה באמת מפליא, כאילו כל הראשי שנה שאנחנו חוגגים בעצם מציינים סיום תקופה והתחלה של תקופה חדשה, בעצם אנחנו כביכול אמורים לחגוג משהו שאנחנו רואים אותו, אבל בט"ו בשבט אנחנו חוגגים בעצם את העתיד שאמור להגיע, כי אנחנו בעצם באיזשהו מקום אנשי אמונה אנחנו, ואנחנו יודעים שבאמת העתיד יגיע, זאת אומרת באמת האילנות האלה באמת יפרחו עוד מעט, לא עכשיו, עוד מעט הם יפרחו, ועד שהם יפרחו אנחנו בעצם אומרים תודה לטבע, ולשם כמובן, שנותן לחיים להמשיך כרגלם, וזה ברור לנו שעכשיו בט"ו בשבט זה התחלה, שאת הפירות שלה אנחנו נראה רק בעוד איזה חודשיים, שלושה חודשים. כלומר, בעצם חג האילנות זה עלה שרף באילנות, ראינו רק טיפונת, אנחנו רואים עצים עירומים, חוץ מהשקדיה, כמו שאמרת, עץ השקד שלוין קיפניס ככה הדביק לנו לט"ו בשבט, כי באמת זה העץ היחיד שפורח. ואת אומרת, זה חג האמונה, כי אנחנו יודעים, מאמינים שזה עוד יגיע. אנחנו ממש נותנים לעצמנו את הזכות להציץ לעתיד, ולעתיד האופטימי בעצם. זה משהו שאת לוקחת אלייך? מה? זה משהו שאת לוקחת אלייך? אני לוקחת אליי בעיקר עכשיו לתקופה הזאת, כי אני מרגישה שיש לקורונה איזושהי השפעה עלינו, שדיברתי עליה הרבה בהרבה מקומות, של קצת, טוב, נו, יאללה, מתי זה נגמר? מתי אנחנו מגיעים לסוף? מתי החיסונים וכל, מתי נגמר? מתי האירוע הזה עומד להיגמר? ואני חושבת שעכשיו זו הזדמנות מצוינת באמת כאילו להגיד שאנחנו יודעים שהטבע יעשה את שלו, אנחנו מכירים את זה מהעבר, ומגפות סופן להיגמר, והטבע חזק יותר, והייצור האנושי הוא גדול יותר וחזק יותר, ועם קצת סבלנות וקצת אמונה בעתיד באמת, ובבורא יכולות שלו, אז אנחנו כן יכולים להרשות לעצמנו להציץ קדימה ולהגיד, העתיד טוב, והוא קרוב, והוא פורח. מקסים, יעל שבח, תודה רבה שהיית איתנו וקצת הרמת לנו את הרוח לקראת הלילה, לילה טוב שיהיה לך, לילה טוב שיהיה גם לכם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11 להתראות.